זה הצבע שאנחנו רוצים, זה הג'וסיות מבחוץ. חברים, בואו תראו. בואו, תקרב אליהם, תראה להם. נער של נוזלים, כל פה עולה למעלה. הגיע הזמן לטעום, בא לי מהביס הזה. קרניבורים יקרים, מה נעשה? אנטריקוט במאשים. איזה אנטריקוט? עגלה. גוש עגלה באזור ה-5 קילו. ניקח אותה, ניתן לו כמה שעות, לפני זה נעשה רב. יש לי פה מספר רבים שאני מנסה, של הקרניבורים. עכשיו הרב הוא בעצם, כמו שאתם יודעים, לעוף התבלינים יכולים להיטמע בתוך העוף. בבשר, פחות. רק מלח באמת נכנס לתוך הבשר והכל. כמה שנשים תבלינים, זה לא יחדור פנימה, זה לא שנה לנו את הטעם. הרב הוא בעצם מסביב, והוא נטמע בגלל האישון. תפזרו, שימו, הכל טוב, כמה שבא לכם, אין בעיה. בסופו של דבר אנחנו אוכלים את זה מכל מקום, וככה נכניס אותו למעשן. טוב חברים, את האנטריקוט שלנו אנחנו עכשיו מניחים במעשנה של סטנלי, אבל תראו מה הולך לצאת לנו פה. מעשנה פלט, למי שאני יודע, זה מעשנה שעושה לנו את החיים קלים, מכניסים רק את השבבים, נותנים לזה לעבוד, כיף גדול. נסגור. יש חלון שאנחנו יכולים להסתכל מה קורה בתוך המעשנה. ועכשיו, גוש האנטריקוט שלנו, תראו מה הולך פה. תקשיבו, הצבעים פה, הריח, אימאלה. עכשיו נפרוס אותו, ניתן לו 3-4 דקות מנוחה, ונפרוס, נראה מה הולך לנו כאן בפנים. זה הצבע שאנחנו רוצים, זה הג'וסיות מבחוץ. חברים, בואו תראו. בואו, תקרב אליהם, תראה להם. נער של נוזלים, כל פה עולה למעלה, הגיע הזמן לטעום. בא לי מהביס הזה, כל הטעמים של הרב שלנו. אימאלה, אין מה להגיד, אין דברים כאלה.